אני צריך, זה בעמוד שלי, כי אין לי את ההרשאה, אני צריך שתשתף את הקישור שלי בקבוצה. שלום עליכם, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך, מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. אפשר למחוא כפיים, חשוב. תמיד כשאני אומר
דרור. אני אדליק דרשי
אנחנו רוצים. עדי? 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 בואי, עדי? חבר'ה, אנחנו רוצים רגע... מה, לא, לא לפתוח לי את התיק. להציג ילדה שקוראים לה לילוש, ומי שלא מכיר, חשוב להסביר, יש בשכונה עמותה שנקראת עמותת כפתור, למי שיודע, מי שלא יודע, נסביר, זאת עמותה שדואגת לילדים מכל מיני דרגות בעיות כאלו ואחרות. זאת עמותה שעושה באמת עבודת קודש. עדי, שנמצאת פה, היא מארחת בבית שלה את כל הילדים בעצם, ודואגת להם לארוחות, ודואגת להם לפעילויות, ואנחנו, הלהקה שלנו עשתה למענם איזשהו ביקור, הגענו להם, סיפרנו על הלהקה, הם ביקשו שנבוא ונספר, ועשינו כמה שירים איתם, ילדים מקסימים, ילדים מדהימים, ואחת מהם ביקשה לבוא ולשיר איתנו היום שיר. אז תקבלו אותם הרבה מחיאות כפיים, קוראים לה לילוש. לילוש המדהימה. אנחנו שמענו את כבר שרה את זה, וזה ביצוע מדהים, נכון? ועדי, אנחנו רוצים שתבואי גם, שכולם יראו מי את. עדי, בואי, בואי. אל תעשי ככה, בואי לפה. הנה מישהו אחר. מישהו אחר יצלם. כולם יראו אותך. עדי רוצה לספר לכם על עמותת כפתור. עדי, בבקשה. תודה רבה שבאתם, תודה ללילוש ששרה כל כך יפה, מאוד חיכתה לזה. אנחנו מאוד שמחים להיות חלק מהקהילה ומהשכונה הזאת. שבת שלום וחג שמח לכולם. חבר'ה, מי שפשוט עדי קצת צנועה, היא לא מספרת לכם, אבל היא מארחת בדירה שלה, בדירה רגילה, היא מארחת בערך 30 ילדים, לא פחות, 30 ילדים. ודואגת להם, יש אנשים שכולם עובדים בהתנדבות, כל מיני בנות מקורות בשירות לאומי ובתיכון שעוזרות אחרי הלימודים, עבודת קודש, הרבה כפיים. Thank you.
עכשיו אתה בבית, עכשיו אתה שם. הילדים קופצים עליך, הם הכי יפים בעולם. אתה נמס פורס ידיים, אתה מאושר ממש. ועוד מעט תשמע סיפור מהספר החדש. איש משפחה למופת אתה, אבא משלם. בסוף אתה תמיד חוזר, לא עוזב לעולם. בכל פעם שנוסע לא שוכח מתנות לכולם. ועכשיו אתה בבית, עכשיו אתה שם. ואני שותפה סמויה, אני בצל כשעולה האור. אני ילדה את האילמת שנשאר שקט, לא חושדת בקיומי, אבל אני תמיד איתכם, רואה אתכם ואיני נראית. כשאתה שם, מה נשאר לך ממני כעת? לבד על הגל, שבתות וחגים. שבתות וחגים, בוא. אתה יודע איך הרגשתי שראיתי אתכם ברחוב לא מזמן. הייתי בסדר, לא הראיתי שום סימן. אבל בלילה איך מחיתי, איך הרטבתי את הקר. אוי, למה אני מתאהב ותמיד במה שאי אפשר. לבד על הגל, שבתות וחגים. לבד, לבד, שבתות וחגים. לבד על הגל, שבתות וחגים. שבתות וחגים. עכשיו אתה בבית, עכשיו אתה כאן. תודה רבה. מחיאות כפיים לדבי המדהימה. הלילה עטף את
שחור פתי קטן וטהור רצית לעוף כמו ציפור הכל עומד במקום הזמן ממשיך ללכת היית כאן ופתאום הכל נטרף כמו חלום בידות ושנים ארוכות הלילה העצב הוא רק מקום אחר חדר כיסא ופסנתר פרח ליד הגדר הכל עומד במקום הזמן ממשיך ללכת היית כאן ופתאום הכל נטרף כמו חלום הכל עומד במקום הזמן ממשיך ללכת היית כאן ופתאום הכל נטרף כמו חלום מזמינים את ענת. כולם מכירים את ענת? הנה, הנה. ענת, שלום. איזה שיר אני שומעת? שבת שלום לכם. אני שומעת. ערב טוב קיסריה. ערב טוב, ערב המושבות. היום זה כבר אגר המושבות. אחר הצהריים יש? אחר הצהריים טובים, חברים, שכנים, אל תיגע. אז קודם כל אני רוצה לברך בשמי ובשם ראש העיר שלא הצליח להגיע, אתם יודעים, הוא שומר שבת, זה קצת בעייתי. יש לנו כאן גם את סגן ראש העיר צדוק. צדוק, איפה אתה? נו? אוקיי. יש לנו כאן גם את צדוק שהוא כאן. אחת, שתיים. עכשיו שומעים אותי. יש? אז שוב, סליחה. הנה צדוק הגיע. אז אחר הצהריים טובים, חברים, שכנים. בוא אליי, צדוק. אנחנו כאן. צדוק בשפע על הקבלים. צדוק משפע שבעצם דואג לכם לניקיון. גם בפסח, גם בכל השנה. אני, אתם מכירים אותי, ענת זנזורי, תחום של איכות סביבה. פה בעניין הזה אני חייבת להגיד מילה אחת, כי באמת לאחרונה יוצאות כל מיני כתבות. אז חברים, אני ממש אומר במשפט, אנחנו דואגים לכם, אנחנו, המאבק שלנו עדיין ממשיך, אבל כמו שהבטחתי מבפנים, אל תקשיבו לכל מיני רעשי רקע, רמי עושה את הכל ואתו
הטוב ביותר, ביותר עבורכם. בקרוב תיכנס לכאן תחנת ניטור, כן, מגיע גם לרמי ולכולנו כפיים. בקרוב תיכנס תחנת ניטור בשווי 500,000 שקל. תחנת ניטור כימית, לא תחנות ניטור שבעבר אמרו לנו שהן מודדות את המפעלים, אז לא, כי הוכחנו שהם לא. אז אנחנו דואגים ופועלים. אני רוצה להזמין את כולכם להרים תכף כוסית, וקודם כל פה, תודה רבה למי שדאג לנו בעירייה. וגם צדוק, אתה גם היית שם? אתה גם תגיד כמה מילים? למה לא? אז קודם כל, תודה רבה. ועוד מילה שקביליו כאן מסר לנו, שקודם כל מחר, שבת תרבות, 11 בבוקר, נשמח שתגיעו. יום שלישי גם יש הצגה לילדים, גם נשמח שתגיעו. ושתהיה לכם, שיהיה לכם חג שמח. תגיעו להרים כוסית, אבל רגע לפני אני רוצה להעביר אתכם לצדוק בן משה, סגן ראש העיר. צדוק, יהיה לנו נקי איך הפסח הזה? יש איזה 16 מנופים בחוץ כרגע, עובדים על ערימות השפעה. נתנו אישור להוציא את הערימות במשך כל השבוע. מצפה לנו עבודה קשה, אני מקווה שתשתפו פעולה ותוציאו בתחילת השבוע. יום חמישי ושישי אסור להוציא השפעה. ככל שלא תוציאו, ככה השכונה תהיה יותר נקייה. זאת פעם שנייה שאני מגיע, בשבוע שעבר הגעתי פעם ראשונה. אני רוצה להגיד שהמיזם הזה מדהים. בתור הערה, אני חייב לציין שישב כאן איזה בחור חתיך וניגן בגיטרה. אני לא מוכן שהוא לא ינגן. איפה הוא? איפה הוא? הנה. מאוד נהניתי בשבוע שעבר. זה מיזם מדהים ביותר. צריך לשמר אותו. ואנחנו מבטיחים. אנחנו מבטיחים לסייע ככל האפשר. שהמיזם הזה ימשיך לעלות חיוך על פניכם. באמת, באמת, זה משהו שאנחנו אפילו ננסה יחד איתכם לעשות בעוד שכונות, כי פשוט תענוג. מוזיקה זה דבר שמחבר, מוזיקה זה דבר שגורם לאהבה וחיבור טוב בין האנשים. מה שנותר זה לברך חג שמח ושיהיה כל טוב. ורק טוב. לחיים. כמה שירי פסח. למה לא מסגו לקהל? אני לא רואה את ה... קיבלתם יין? אולי מתקמצנים עליכם, אני יודע. רגע, מה, הם לא קיבלו יין. בוא ניתן לזמרים להמשיך לשיר. טוב, עכשיו נעשה כמה שירי פסח. ואם יש ילדים שרוצים לשיר איתנו את מוזמנים, במיוחד לעשות מה נשתנה. מישהו רוצה? יש ילדים שבאים לשיר איתנו שירים? לא זה, יונתן, הנמוך יותר, הכפתור השני.
אחד אלוהינו אחד.